הזקה, הזקה פה, אתה מצלם? מצלם, תראה את הכיפה אתה עושה, לא? סוך תוק, אתם האשקלונים. מצלם, בואו תראה. תראה איזה אופי, מסתכל לשם. מצלם, מצלם לשם, אורן. איזה מגניב, אה? וואי, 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 וואי. אימאלה, אימאלה. אתה קולט, אחי? אתה איך אמר זה אם לא היה כיפת ברזל, אחי? היה מתפוצץ פה בניין שלם. וואי. אורן,